כשמתהלכים ברחובות גני אביב, קשה להתעלם מהבניין הדי גדול שניצב במרכז העיר. תיכון מקיף שש-שנתי למדעים אומנויות על שם מקסים לוי, גני אביב, לוד. אינו בית גידול מושלם לחבורה מאוד מיוחדת של אנשים. בואו נצפה ביום מחייו של המחזור הראשון. כן, שלום. שלום. לאן בבקשה? לבית ספר. איפה חולצה בית ספר? אבל אני צריך להיכנס. אין כזה מצב להיכנס. בלי חולצה בית ספר לא נכנסים. אני צריך להיכנס. אין כזה מצב. ילד, בלי חולצה בית ספר לא נכנס. נו באמת, נו. זה חוצפן. לא להיכנס בבקשה משם, אני רואה הכל. לא נכנסים משם, אני רואה הכל. חוצפן. עכשיו בוא נקבל את סגנון החיים המיוחד של אותה חבורה. טוב, בסדר. הראש והלב של בית ספר מקסים לוי זאת מיכל המנהלת. היא גם שומעת את התלמידים שלה ממש טוב. בוא נראה אותה בפעולה. מיכל בר! מאוד נוח. אתם יכולים לשבת. סליחה, מה אתה עושה פה? מה זה, אין לך שיעור? מה אתה בא עם חולצת בית ספר, תגיד לי? מה, אין לך חולצה רגילה? סליחה, אבל אני רק המנחה. לא יודעת מה קורה עם התלמידים האלה. כל היום מסתובבים. מה אין להם מה לעשות? אין שיעורים? בכלל, מה נושא השיעור היום? מוטיבציה. חבר'ה, אין לנו זמן. אין זמן. אתם לא קולטים את זה. אין זמן. עכשיו כולם להחזיק ידיים. כולם להחזיק ידיים. להחזיק ידיים בבקשה. רבותיי, שימו לב, פיקאסו אמר, כל מה שאני רואה בדמיון הוא אמיתי. כולם עוצמים עיניים עכשיו, לעצום עיניים. כולם לעצום עיניים. חבר'ה, אנחנו הכי טובים. אנחנו נצליח. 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 להירגע, שקט. מישהו רוצה לשתף אותנו במה שהוא מרגיש? כן, אני. כן, לינוי. קוראים לי לינוי, ואני לומדת במקסים לוי. ומאז שהגעתי לפה, אני מרגישה הכי טוב בעולם. אוהבים אותך לינוי! אנחנו הכי טובים. אנחנו הכי טובים. אנחנו הכי טובים. אנחנו הכי טובים. This school did a good job. זה מקסים לוי. Yeah, right? אנחנו הכי טובים. אנחנו הכי טובים. אנחנו הכי טובים. כעת, התמזל מזלנו ונראה את אסנת, רכזת החטיבה העליונה וסגנית המנהלת ביום טיפוסי בבית ספר. תישארו, יהיה מעניין. אולי מחר יש לי מבחן ישיבה, מתכונת לא, בגרות, לא, לדחות. לא. המורה, מה פתאום? טוב, אחרי הספיד רייסינג של אסנת, בואו נרגע לנו קצת עם שיעור פסיכולוגיה של ארז. כן, אדיפוס, כמו שאתם מכירים מספרות, גיבור מהמיתולוגיה היוונית, שבסופו של דבר הרג את אבא שלו והתחתן עם אמא שלו ושכב איתה, ולמעשה פרויד אומר שבעצם אצל כל ילד יש בעצם את התשוקה הזאת להרוג את אבא שלו, להתחרות בו ולשכב עם אמא שלו. מעניין מאוד. תספר לי על כך בבקשה, ארז. ואני שואל את עצמי בעצם, מה אני עושה פה? מה המטרת קיומי?
מי אני? מה אני? מי אני? מה? זה היה משחרר. עכשיו בואו נציץ לשיעור של מלכה. חבר'ה, היום אנחנו בעצם שיעורים האחרונים לפני בחינת הבגרות. אני רוצה עכשיו לקיים חזרה כללית על כל סוגי החיבורים שלמדנו. חיבור תבנית, חיבור עימות וחיבור חיווי. נדבר על כל מאפיין, כל סוג וסוג ואיך אנחנו בונים את החיבור, מה מיוחד לסוג הזה. ולאחר מכן קצת נחזור על הנושא של איך אנחנו בונים את החיבור מבחינת המבנה הכללי של כל חיבור, פסקת פתיחה, גוף חיבור ופסקת סיום. בואו אני ארשום לכם על הלוח את שלושת סוגי החיבורים. בחיבור הזה בעצם אנחנו צריכים לעשות כמה פעולות. פסקה בגוף החיבור, משה, מה קורה? מה אתה עושה? צא החוצה מהכיתה. מה עשיתי? מה אתה משתולל? מה אתה צועק? צא החוצה מהכיתה, מיד. ועכשיו לקצת טבע. בואו נראה את דבי בשיעור ביולוגיה. הקדשתי מספיק שיעורים לנושא הזה, ואני לא בטוחה שכולם מבינים, לכן אני מאוד מבקשת לנושא הזה בנוסף, אני אעשה איזשהו ניסוי שאולי נמחיש את הנושא הזה בצורה טובה. תראו, אנחנו דיברנו על זה שבתהליך הנשימה התאית אנחנו לוקחים את הגלוקוז ואנחנו מוסיפים לו את החמצן נשימה שאנחנו נושמים, ואחרי זה בתוך התאים של כל אחד ואחד מאיתנו מתבצע תהליך של שריפה והמים שהמים שהגוף שלנו יכול להשתמש בהם. האם הנוסחה הזאת ברורה לכם? האם אתם יודעים להסביר אותה? עכשיו אנחנו נעבור לניסוי ואתם תראו איזה יופי אתם תבינו עכשיו את כל התהליך של הנשימה התאית. ניק, אני מבקשת לך לבוא לכאן ולעזור לי. אוקיי. עכשיו אני מבקשת שתחזיק את המבחנה הזאת. עכשיו רבותיי, אני לוקחת את הפנול האדום. רגע, זה הפנול האדום או האבן הכחול? אתה זוכר? לא, לא. זה הפנול האדום.